כותרת: קסם וספרים מסתוריים, סודות שאינך מכיר. שמש המערב, אמת או אגדה? הספר שמש המערב הגדול הוא אחד הספרים השנויים במחלוקת ביותר בהיסטוריה, והוא מיוחס לשייח אחמד אל-בוני, מתמטיקאי ומיסטיקן אלג'יראי מהמאה ה-13. אך האם מדובר בספר העוסק רק במיסטיקה, או שמה הוא מכיל סודות כישוף רב עוצמה? ספר זה עוסק בקמאות, סודות המספרים והאותיות והשפעתם על העולם הרוחני. יש בו פרקים המתארים את שמות האלוהים הקדושים וכיצד להשתמש בהם כדי להשיג שליטה באנרגיות נסתרות. רבים מאמינים כי הספר מספק הוראות מפורטות ליצירת טקסים שמאפשרים תקשורת עם ישויות על-טבעיות. השפעתו של הספר הייתה עצומה בעולם הכישוף. בימי הביניים, האמונה הרווחת הייתה שהחזקת עותק של שמש המערב העניקה לבעליו גישה לכוחות נסתרים. כיום, בעוד חלק טוענים כי מדובר בטקסט אזוטרי עמוק, אחרים רואים בו אוסף של סמלים עמומים ללא בסיס ממשי. האזיף, ספר הישויות הלא נודעות. ספר האזיף מיוחס למשורר ערבי בשם עבדאללה אל-חזרד, אשר נטען כי חי במדבר במשך שנים, שם היה בקשר עם ישויות על-טבעיות וגילה סודות אסורים. מאוחר יותר הפך הספר להשראה למיתוס נקרונומיקון של הסופר האמריקאי הפי לאבקראפט. על פי האגדה, האזיף מתאר כיצד ניתן לזמן ולשלוט בישויות מממדים אחרים, וכן כיצד ליצור שערים לעולמות מקבילים. נטען כי חלק מהלחשים שבספר מעניקים כוח בלתי נתפס לאלו היודעים להשתמש בהם כראוי. לא נמצאו עותקים מקוריים של האזיף, דבר שהגביר את ההילה המסתורית סביבו. חלק מהחוקרים מאמינים שמדובר בהמצאה ספרותית, בעוד שאחרים טוענים שהספר היה קיים, אך נאסר לקריאה והושמד בגלל הסכנות שבו. כישוף שחור, מהעבר ועד ימינו. כישוף שחור הוא אומנות אסורה אשר מאז ומתמיד הייתה מקושרת לזימון רוחות, שליטה בכוחות נסתרים וביצוע טקסים אפלים. בימי הביניים, הכנסייה הנוצרית ניהלה רדיפות נגד מכשפים, ומאות אנשים הוצאו להורג בשל האשמות בכישוף. תרבויות רבות האמינו שכדי להצליח בטקסי כישוף שחור יש להקריב קורבנות, ביניהם בעלי חיים וביניהם בני אדם. במשך השנים נכתבו ספרים רבים שתיעדו את הטקסים הללו, כמו הגרנד גרימויר וספר הצללים. למרות הרדיפות, הכישוף השחור לא נעלם אלא התפתח והותאם לזמנים המודרניים. כיום יש קבוצות סודיות שלפי השמועות ממשיכות לעסוק בטקסים אסורים, תוך שימוש באמצעים טכנולוגיים להפצת מידע ולתיאום מפגשים. מאגיה מודרנית, בין מציאות לאשליה. בעידן הדיגיטלי, כישוף אינו מוגבל עוד לספרים עתיקים בלבד. כיום ניתן למצוא פורומים מקוונים, קורסים דיגיטליים ואפילו אפליקציות המציעות קסמים ומנטרות המבטיחות השפעה על גורל המשתמשים. השפעתה של המדיה החברתית היא עצומה. כיום ניתן לרכוש כמאות וכתורת שנועדו למשוך אהבה, הצלחה ובריאות. בנוסף, ישנם זרמים מודרניים שמנסים לשלב בין כישוף מסורתי לבין טכניקות מדעיות כמו נוירולינגוויסטיקה, NLP, והשפעה על תת המודע. המדע המודרני שולל את קיומם של כוחות על-טבעיים ומסביר תופעות שנחשבו בעבר לכישוף במונחים פסיכולוגיים או פיזיקליים. עם זאת, האמונה בכישוף עדיין נפוצה, ובתרבויות רבות ממשיכים לקיים טקסים מסורתיים, במיוחד באפריקה, דרום אמריקה והמזרח התיכון. האמת והמיתוס. בין אם אנו מאמינים בכישוף ובכוחות נסתרים ובין אם לא, אין ספק שהספרים הללו השפיעו עמוקות על התרבות האנושית. במשך מאות שנים הם עוררו סקרנות, פחד ותהיות רבות על טבעו של היקום ועל מקומו של האדם בתוכו. האם ניתן לשלוט בגורלנו, או שמה יש כוחות שמעבר להבנתנו שמכתיבים את מהלך חיינו? ייתכן ולעולם לא נדע את התשובה, אך דבר אחד ברור, המסתורי לעולם לא יחדל לרתק את הדמיון האנושי.